פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. הבלק פריידי, יום שישי השחור, נחשב ליום הקניות המשמעותי ביותר בארצות הברית, והוא גם משמש מדד למצב הרוח הלאומי והכלכלי של האזרחים. מה שאף אחד לא מודד, זה את הנזקים וההשפעות הנפשיות של חוויית הקניות, את הסיבות שלה. למה נזקים? כי הבלק פריידי מלמד ששופינג הוא כבר מזמן לא כינוי לקניית לחם וחלב במכולת, אלא לקניות לשם קניות, להתמכרות לקניית מוצרים שאין בהם צורך, שהרבה מאוד מקרים גם לא יעשה בהם שימוש. על פי מודל שפיתחו חוקרים מנורווגיה, אם אנחנו רוצים לדעת אם גם אנחנו מכורים, כל שעלינו לעשות הוא לענות על 7 שאלות. אם אתם לא רוצים לדעת, פשוט תדלגו. רוצים? בבקשה. שאלה ראשונה, אתם חושבים על קניות כל הזמן? שאלה שנייה, אתם קונים דברים כדי לשפר את מצב הרוח? שאלה שלישית, הקניות שלכם מפריעות לסדר היום או למחויבויות שלכם? שאלה רביעית, אתם קונים יותר ויותר כדי להגיע לאותו סיפוק כמו בקניות הקודמות? חמישית, החלטתם לקנות פחות ועדיין לא הצלחתם לעשות זאת? שישית, אתם מרגישים רע אם משום מה לא הצלחתם לערוך קניות? ושאלה אחרונה, הקניות המרובות שלכם, שואלים החוקרים, משפיעים לרעה על הבריאות או על מצב הרוח שלכם? אם ענינו בחיוב על 4 מהם, טוענים החוקרים, אנחנו כנראה מכורים, ויש לי חדשות טובות ורעות עבורנו. הטובות זה שאנחנו לא לבד, והרעות שישנם חוקרים שדורשים להגדיר את ההתמכרות שלנו לקניות כסוג של מחלת נפש לא פחות. למה הם דורשים? כי אם נעשה זאת, אומר הפרופסור מילר, שהוא פסיכולוג קליני ומומחה להתמכרויות בבית הספר לרפואה של הנובר בגרמניה, אם נעשה זאת, הדבר יסייע לנו לפתח שיטות טיפול ואבחון טובות יותר. וזו, חברים, חידה של ממש. שאלתם את עצמכם, מתי ללכת למכולת בשביל למלא את הגוף, שזה משהו הכרחי כמו ללכת למוסך בשביל המכונית, מתי זה הפך לסוג של חוויה? איך מה שלא צריך לא קונים הפך פתאום לחגיגה של בזבוז? והכי חשוב, למה זה קורה? איזה חסר ממלאת חוויית הקניות בעולם הרגשי שלנו שאנחנו כל כך מתמכרים אליה? אז ככה, לחוקרים אין תשובה אחת ברורה. לדעתם אנחנו קונים מותרות כי הקנייה נותנת לנו תחושת ביטחון, כי אנחנו מאמינים שהפריט שקנינו יעשה אותנו אנשים שמחים ומאושרים יותר, וכי אנחנו מבזבזים על קניות רק כדי להפוך את עצמנו למיוחדים ושונים. במשפט אחד, אנחנו קונים כדי שרק לנו יהיה ולאחרים לא, או כדי שגם לנו יהיה אם יש לאחרים. בקיצור, אין תשובה ברורה. מה שהחוקרים לא שאלו זה, האם יש קשר בין העובדה שהבלק פריידי מזוהה דווקא עם ארצות הברית שנחשבת למובילת התרבות, תרבות החופש המערבית, או שמדובר במקריות בלבד? האם ישנו הסבר מניח את הדעת למה ההתמכרות לקניות מזוהה דווקא עם התרבות ששמה לעצמה מטרה למרוד בכל מגבלה, להחריב את המוסר הישן, וכל זה בשם החופש? למה החוקרים לא עסקו בשאלות האלה, אתם שואלים? זה בגלל שפרופסור ויקטור פרנקל כבר השיב עליהם מזמן. לדעתו, קידוש החופש האישי בחברה המערבית גרם למצב שבו בשם החופש הקדוש הכל מותר. וכשהכל מותר, אין לנו תביעות או דרישות מעצמנו. כי אם בשם החופש כל מה שאני רוצה מותר וראוי, כל עוד זה לא על חשבון אחרים, אם בשם החופש כל מה שאני חושב הוא נכון רק בגלל שכך אני חושב, אמנם יש לנו חופש, אומר פרנקל, אבל אין לנו דרישות מעצמנו. וכשאין לנו דרישות מעצמנו, אין מתח. וכשאין מתח, אין ריגוש. וכשאין ריגוש, נכון, יש שיעמום. וכשיש שיעמום, אנחנו מנסים להפיג אותו בעזרת ריגושים מלאכותיים, שהשופינג הוא אחד מהם. זהו פרדוקס החופש. מצד אחד אנחנו נלחמים על החופש כדי שנוכל לחיות בלי גבולות ואיך שאנחנו רוצים, אבל כשהוא מגיע ופתאום הכל מותר, פתאום אין מתח, ואז התענוג פוחת, ואז אנחנו בורחים מהחופש שכל כך חיכינו לו, ומשתעבדים לריגושים רק כדי למלא את מה שהחופש לא הצליח. אז מה בכל זאת עושים, אתם שואלים?
פשוט מאוד. על פי רבי יהודה לייב הלוי אשלג, זכר צדיק לברכה, השאיפה לחופש והמרדנות שטבועות בנו, הן לא תכונות שליליות כפי שניתן לחשוב במבט ראשון. הן חיוביות גם בגלל המקור שממנו הן נובעות, וגם בגלל התפקיד שלמענו זכינו בהם. לדעת בעל הסולם, השאיפה לחופש והמרדנות הן תופעות לוואי של הנשמה. הנשמה היא הרי חלק אלוה ממעל, ובגלל שהיא מגיעה ממעל, ממקום שאינו מוגבל לא בזמן ולא במקום, לא בחוקים ולא בכללים, כשהיא יורדת לעולם שלנו, שכל המהות שלו זה הגבלות וסייגים, חוקים וכללים, היא זו שמעוררת אותנו למרוד בהם ולפרוץ אותם. אנחנו נאבקים בכל מה שמגביל אותנו, בגלל שהנשמה בלתי מוגבלת. היא מעודדת אותנו להיאבק בכל מי ובכל מה שמאיים על החופש שלנו, למלא את הרצון שלנו. לכן אנחנו משתעבדים לקניות. אנחנו משתעבדים בגלל שאנחנו חושבים שזה מה שאנחנו רוצים. ולכן לא רק שאנחנו לא כועסים על עצמנו על ההשתעבדות הזאת, אנחנו נלחמים בכל מי שמנסה להגביל אותה. מתי בכל זאת נלחם בשעבוד הזה? ביום שנגלה שאנחנו בכלל לא רוצים לקנות, ושאנחנו קונים רק כי מכריחים אותנו, וכשזה יקרה, אנחנו נלחם באלה שמכריחים אותנו לקנות, באותה דבקות בדיוק שבה נלחמנו במי שביקש למנוע זאת מאיתנו. כולנו מרדנים, אומר בעל הסולם, וזה טוב. כולנו נאבקים במי שמנסה להגביל אותנו, וזה מצוין. ההבדל בינינו נעוץ בשאלה במי אנחנו מורדים, או יותר נכון בהבנה מי מבקש להגביל אותנו. גם על פי תורת ישראל וגם על פי החברה המערבית, האדם נולד משועבד ושואף לחופש. אלא שעל פי החברה המערבית, הוא נולד משועבד לחברה אליה הוא נולד, ובמוסכמות שלה הוא נלחם כדי לצאת לחופשי. על פי תורת ישראל, האדם נולד משועבד ליצרים ולנטיות שלו, והוא יוצא לחופשי רק כשהוא מנצח אותם. אין ויכוח בין תורת ישראל לחברה המערבית שחופש הוא האידיאל האנושי. המחלוקת, חברים, נעוצה בהגדרה. מה שעל פי החברה המערבית נחשב לפסגת החופש, נחשב על פי תורת ישראל לתהום השעבוד ולהפך. אז מי בכל זאת צודק בוויכוח? בשביל זה יש שופינג והוא יוכיח. אם אנחנו רוצים רק את מה שאנחנו צריכים, זה סימן מובהק שהשתחררנו מהיצרים שנולדנו משועבדים להם. אבל אם אנחנו קונים מותרות רק כדי להגיע לריגוש, זה סימן שבחרנו למרוד רק כדי להשתעבד לעצמנו. זו הוכחה שלמרות כל ההצהרות על חופש ועצמאות, אנחנו עדיין משועבדים לחברה שמכתיבה לנו מה לרצות ומה לקנות, רק כדי למלא את הריק שנוצר עם ביטול הגבולות. השאיפה לחופש והמרדנות היא טבעית לאדם, היא הוטבעה בו כדי שהוא ימרוד בתוואים שאיתם הוא נולד, כדי לסייע לו להתגבר עליהם ולנצח, ואז לחוש את העונג שבחופש. אלא שבמקום זאת, החברה המערבית בחרה להשתמש בשאיפה הנעלית הזאת, כדי למרוד במגבלות שנועדו לשחרר את האדם מהיצרים שלו ולהוציא אותו לחופשי, ובמקום זאת, להשתעבד להם. זו הסיבה שלמרות קדושת החופש, אנחנו מכורים לריגושים, כי החופש הגיע, אבל התענוג מת. ואז צריך ריגושים, וזה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת תולדות, התורה מתארת שני עוברים שמבקשים למרוד במגבלות שהטבע הטיל עליהם ולצאת לחופשי. יעקב ועשיו, שנאמר, ויתרוצצו הבנים בקרבה. על השאלה, למה יעקב ועשיו לא היו רגועים ברחם עמם, עונה רש"י בשם המדרש שתי תשובות, וזה לשונו. רבותינו דרשוהו לשון ריצה. כשהייתה עוברת על פתחי תורה של שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת. עוברת על פתחי עבודה זרה, עשיו מפרקס לצאת. דבר אחר, מתרוצצים זה עם זה, ומריבים בנחלת שני עולמות. וכאן חברים עולה שאלה, איך זה שכבר ברחם מתגלה הבדל בין יעקב לעשיו? למה עשיו רוצה לעבוד עבודה זרה ויעקב ללמוד תורה? וחוץ מזה, למה יש מחלוקת בחז"ל על מה הם רבו? ובכלל,
לאן יעקב ועשיו ממהרים? הרי כל החיים לפניהם. ועל זה התורה משיבה בהמשך הפרשה שנאמר, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. כאן חברים, בפסוק הזה, התורה עונה על השאלות ששאלנו. יעקב ועשיו מסמלים את שתי הגישות השונות לעצמאות האנושית. על פי שתיהן, האדם נדרש למרוד ולחצות גבולות כדי לממש את עצמו ולהפוך לאדם חופשי ועצמאי. לכן גם ליעקב וגם לעשיו אין סבלנות. הם מפרכסים לצאת מרחם עמם ולמרוד בחוקיות שמגבילה אותם. ההבדל ביניהם נעוץ בהגדרה של העצמאות. ועוד עשיו מסמל את אלו שמורדים בכללים כדי להשתעבד לרצון של עצמם, יעקב מסמל את המרידה בטבע האנושי כדי לצאת לחופשי ולהתגבר על הרצון. עשיו מסמל את אלו שפסגת העצמאות שלהם מתבטאת בהשתעבדות לנטיות שאיתם הם נולדו, ויעקב את אלו שהעצמאות שלהם נמדדת בהתגברות על אותן נטיות בדיוק. לכן התורה מדגישה שכבר ברחם של רבקה הם נאבקו. למה? כי הרחם הוא המקום שבו נבנות אותן נטיות, כי אין כמו הרחם כדי לסמל את החוליה שמעבירה את התורשה מההורים לילדים. לכן המלחמה ביניהם התחילה שם, כי ההבדל בין הגישות הוא ביחס למה שהם קיבלו שם, לנטיות שלהם. יעקב שמרד בטבעים שקיבל ברחם, התגבר עליהם והפך ליושב אוהלים. ועשיו שמרד באלו שדרשו ממנו להתגבר על הנטיות שלו, בחר להשתעבד להם והפך לאיש שדה חופשי שאף אחד לא מחליט בשבילו, חוץ מהנטיות שלו. אגב, רוצים לדעת איזו שיטה ניצחה? גם זה מופיע בפרשה. בתורה מתואר שאחרי שיצחק מברך את יעקב, עשיו מגיע, וכשמתברר לו שהוא הפסיד את הברכות, הוא זועק זעקה גדולה ומרה. למה? כי עשיו ידע יותר טוב מכולם שחופש לבד לא מספק את העונג המקווה. כי הוא ידע יותר טוב מכולם עד כמה למרות החופשיות שלו, הוא זקוק לברכות של יצחק אביו כדי להתענג. והכי חשוב, כי אז התברר לו שדווקא זה שמרד בעצמו ולא במצוות, הוא המאושר האמיתי. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.